אני מאוד, אגר, סיסו במאוחדת כבר 2.5 שנים. אז קצת על מאוחדת, כמה מילים. הקופה השלישית בגודלה בישראל, 1.3 מיליון לקוחות. יש לנו כ-10,000 עובדים, מתוכם 4,000 רופאים, 1,500 אחיות, אנשי צוות, מנהלה ומטה, וכולם מפוזרים ב-400 סניפים ועוד 1,200 מרפאות עצמאיות, אתרים נוספים. כיום יש למאוחדת מידע רפואי של למעלה מ-25 שנה של מטופלים, בגודל של כ-1.5 פטאבייט של נתונים. בעצם כל הרפואה היום נשענת על נתונים של מערכות מחשוב. היום להבדיל מלפני 10 או 15 שנה, מערכת המחשוב מושבתת, בעצם אי אפשר לתת שירות. רופא יתקשה מאוד לתת טיפול ללא מערכת מחשוב. הוא יוכל לבדוק תוצאות, הוא לא יוכל לבדוק תוצאות מעבדה, הוא לא יוכל לראות תרופות או הדמיות אחרונות. רפואת הקהילה היא קצת שונה מרפואת בית חולים שדיברו עליה היום. עזרה ראשונה אולי אפשר לתת ללא מחשב, אבל לא הרבה יותר מזה. המחשב ומה שיש בו, ההמלצות שלו, התמיכה שלו באנשי הצוות, הכרחית לעבודה השוטפת. ומה קורה כשהעבודה השוטפת מושבתת? דוקטור, אפשר לדבר איתך שנייה? זה לא אמור לתפור את המטופל? אז זהו, שאני סניטר. ממנוע תפור את הערוץ למליאת אינטים. אוקיי, זה ממש גזעני מצידך. סליחה, אסור לך להיכנס לחדר מיתוח. אני יודע, אבל החלום שלי זה להיות אח. אני בשל לעבור לפס החם, כמו שאומרים. אתה לא מתקרב יותר לחדר מיתוח או למטופלים שלי, בסדר? או לא, זה גברת וייס, המדדים שלה צונחים. צריך לעשות לה ניקור מותני. תביאו בבקשה את הערכה. אני אביא. אתה לא נוגע בכלום. אני לא נגעתי בכלום, אני נשבע. מתקפת סייבר חמורה מתרחשת כעת בישראל. דיווחים על האקרים שגרמו לקריסת מערכות חשמל, מים ומתקני אספקת הגז. צירי תחבורה ראשיים הפכו משותקים עקב פגיעה במערכת הרמזורים. כמו כן, רשות שדות התעופה מדווחת על הפרעות תקשורת בין מטוסים לבין מגדל הפיקוח, ומתכוננת לנחיתת חירום בשדה התעופה בין גוריון. תתכוננו. הולך להיות בלגן. ניסיתם לחבות ולהדליק? קטסטרופה. אז ראינו המחשה של אסון קטסטרופלי ברמה מדינית. איך מגיבים לגזי תרחיש? הקומר סווינדל דיבר על החיים באופן כללי, שבהם אנחנו לא יכולים להתכונן לכל דבר, לכל מה שעומד לקרות. אבל כל מי שמתעסק בהבטחת מידע, וכבר אמרו את זה פה לפניי, יודע שהאירוע יגיע. האירוע סייבר בארגון שלנו יגיע, אנחנו יכולים להתפלל שזה לא יהיה במשמרת שלנו. או שזה לא יהיה בארגון שלנו. אבל חוץ מתפילות, אנחנו צריכים להכניס כאן את ה-90% של התגובה שלנו. ככל שנהיה מוכנים לאירוע, נקציב את המשאבים המתאימים, משאבים טכנולוגיים ואנושיים, נתרגל ונוודא את ההמשכיות העסקית, נוכל לישון יותר טוב בלילה. אז השלב הראשון במוכנות לאירוע, זה הגדרה של הנכסים שלהם אנחנו צריכים להגן, לפי הסדר החשיבות והרגישות. אז בעצם ביצענו מיפוי מלא של התהליכים העסקיים, הביזנס אימפקט אנליסיס, והמערכות שתומכות בהם, והצבנו אותם בסדר יורד. כמו כן שאלנו את השאלות, כמה זמן אנחנו יכולים לשרוד מושבתים בלי מערכות, וכמה מידע אנחנו יכולים לאבד במהלך אירוע כזה. אנחנו אנשי אבטחת המידע אוהבים לדבר על מעגלי האבטחה. כדי למנוע את האירוע הבא, אנחנו מגנים על המבצר שלנו. אנחנו בונים חומות אבן גבוהות, אנחנו חופרים תעלות, שמים תנינים, פורסים שומרים, יש לנו את כל סוגי מערכות ההגנה, ודיברנו עליהם היום, מערכות צינון וסריקה, מערכות בידוד והכלה, מנגנוני הרשאות, הזדהות, מערכות ניטור, ניטור וגילוי מוקדם, אנחנו משקיעים בבדיקות חדירות, בסקרי סיכונים, אנחנו עוסקים רבות במודעות עובדים, ואם התוקף עבר את כל זה, והצליח לחדור, הרי בסוף כל המערכות הכי חדשות, מתבססות על אירועים שכבר קרו, ולא על האירועים שיקרו בעתיד. אנחנו תמיד צעד אחד אחרי התוקפים. בסוף נשאר רק הגיבוי, the last line of defense. ואם גם הגיבוי הושחת, במציאות, כמו שראינו, פעמים רבות קורה שהגיבוי עושה מה שהוא אמור לעשות. ברגע שהקבצים הקיימים השתנו, ולמרות שכעת הם מוצפנים, מערך הגיבוי מבצע שכפול רפליקציה של כל הקבצים בזמן אמת. כתוצאה מהר מאוד נוכל למצוא את עצמנו עם קבצים מוצפנים במחשב הראשי.
האירוע שדיברנו עליו רבות היום, אוקיי, הוא כמובן היה אירוע מכונן במגזר שלנו כולו, והוא הוכיח לכולנו שגיבויים זה מצוין, אבל זה לא מספיק. כולנו יודעים מה קרה וגם דיברנו על זה היום. מאוחדת היא לא הלל יפה, אוקיי, זה קצת שונה, רפואת קהילה ורפואת בית חולים. בית חולים מושבת, הולכים לבית חולים אחר גם אם מרוחק, אבל אם מאוחדת מושבתת לשבועיים, המטופלים שלנו לא יכולים לעבור קופה לשבועיים ואז לחזור. זה לא יקרה. המשמעות היא עסקית, קטסטרופלית, מבוטחים יעזבו אותנו. אוקיי? ולכן, אחרי שהבנו את האירוע ועשינו סיור מוחות, בדקנו מה אפשר לעשות. בנינו תפיסה קצת אחרת, אני יכולה להגיד כמעט בלתי מתפשרת, ועשינו בעצם 5 מעגלי הגנה ברמות הגיבוי. אוקיי? רצינו להסדיר את ההגנה שלנו מפני אירועי כופרה, וכל מה שאני מספרת הוא כמובן בנוסף לכל הפעילות המנינתית השוטפת שאנחנו עושים. אז השכבה הראשונה זה גיבוי סטנדרטי. היינו אחד הגופים הראשונים במגזר הבריאות, שהיה לו אתר DR נפרד ומרוחק, בעל יכולת פעולה מלאה כבר לפני 10 שנים. המערכות מגובות בצורה אופטימלית, ה-SQL, Active Directory, והדואר האלקטרוני בתצורה של Active-Active, וכל מערכות המידע ב-Active-Passive, והפעלה של רפליקציה על שרתי כל המערכות. השכבה הבאה היא הסנאפשוט, שזה סוג של העתקה שתופס הרבה פחות משאבים ומהווה פתרון אפקטיבי. כלומר, הוא לא שומר את כל הדאטה עצמה, אלא מגדיר היכן ואיך הנתונים הוחסנו והורגנו בנקודת זמן מסוימת, ובנוסף מקבע את העמדה, את המידע עצמו למיקום שלו בדיסק הקשיח. זה מאפשר שחזור ברמה של דקות, ובנוסף הוא גם read only, כך שמוגן מפני כופרה. השכבה השלישית, גיבוי לקלטות. זה אחת המסקנות של הרגולטור שלנו, של משרד הבריאות מאירוע הלל יפה, וזה אנחנו נדרשים על פי הרגולציה. זה כמובן זמן התאוששות ארוך, אבל זה עוד שכבת הגנה במענה ליום הדין. פתרון זרטו של MedOne, היינו הלקוחות הראשונים בישראל שימצו מודל של DR as a service, כבר לפני 3-4 שנים, בהבנה שתהליך מעבר ל-DR הוא מורכב, וככל שנאמץ יותר אוטומציות, נוכל להחזיר את הארגון לפעולה מהירה יותר. הפתרון מגבי לענן פרטי, שמאפשר אורקסטרציה ושחזור מהיר מהסביבה. הניהול שלנו והברזלים שלהם. בנוסף, יש שרת ניהול משוכפל יהודי שיושב מנותק במדואן, כך שבעת חירום ניתן לנהל אותו מאצלם. יצאנו לבדוק את היעילות של הזרטו, של המוצר הזה בזמן אמת, בשיא תקופת הקורונה, כשמהדורות החדשות כולן סביב החיסונים. הייתה לנו תקלה בשרתי ה-CRM שלנו, ומתחם החיסונים שלנו הושבת. ובעצם בעזרת זרטו העלינו מחדש את המערכת מגיבוי, עוד לפני שמהדורות החדשות הספיקו לדבר על מתחם החיסונים של מאוחדת. השכבה האחרונה זה העותק השלישי. היינו הראשונים להטמיע את הפתרון של האירגאפ של קומפולט בישראל, שמאפשר לנו גיבוי שמוגן לגמרי מפני גופרה, וגם פה ניתן להפעיל את המכונות הווירטואליים בגיבוי מבלי באמת לשחזר אותן. אז בעצם השכבות השונות שבנינו מהוות סוויטת כלים שמאפשרת מגוון פתרונות ומענה בתלות בתרחיש המבוקש. לכל סוג של תרחיש ניתן למצוא מספר מענים אפשריים ולבחור במענה האופטימלי הרלוונטי לאותו רגע באותה נקודת זמן ובהתאם לדרישה העסקית. כמובן שכל השכבות מגובות בנהלים ותורה מסודרת לכל מקרה. יש כאן עולר שוויצרי שמאפשר מענה ופתרון לכל תרחיש. אני יכולה לספר שבמבדק חיצוני ובדיקות חדירות שעשה לנו הרגולטור שלנו בספטמבר, קיבלנו בנושא הגנה מפני כופרה את הציון הגבוה ביותר. תודה רבה.